שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה. פרק 343. סטאקסנט, וירוס המחשב שהיכה בגרעין האיראני. חלק שלישי ואחרון. שידור חוזר. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה עם רן לוי. שלום. אנחנו מסיימים היום את סדרת הפרקים על סטאקסנט עם פרק שהתמקד בזהותם של מי שיצרו אותה. בסוף הפרק, כתמיד, אני אביא תוספת לפרק המקורי על הגילויים החדשים לגבי זהותם של היוצרים, ובפרט האפשרות שסטאקסנט ותוכנות זדוניות נוספות שאספר עליהן בפרק מיד נוצרו על ידי קבוצת על של ארבעה ארגונים חשאיים. נשתמע בצידו השני של הפרק. האזנה נעימה. כשמתרווחים במושב הנהג או הנהגת של טויוטה קאמרי, מרגישים מיד את האיכות הבלתי מתפשרת, את הגימורים, החומרים והעיצוב האלגנטי והמושלם. מלטפים את מושבי האור היוקרתיים. וואו, זו התחושה של עבודת אומנות יפנית. כשמניעים את הקאמרי, נהנים מחוויית הנסיעה ההיברידית עם הטכנולוגיה המתקדמת של טויוטה. מנוע עוצמתי של 2.5 ליטר, אמינות גבוהה וחבילת מערכות בטיחות אוטונומיות הן עוד סיבה להיות רגועים, נינוחים ואפילו מרוצים מהשמירה על איכות הסביבה. רוצים להרגיש בעצמכם? אין בעיה. הזמינו נסיעת התרשמות ללא התחייבות בכל אחת מ-32 סוכנויות טויוטה ברחבי הארץ ויצאו איתה לכביש. איך מזמינים? הקליקו על הבאנר של טויוטה באפליקציית עושים היסטוריה או בעושימהיסטוריה.com ותאמו נסיעת התרשמות. טויוטה קאמרי, מרגישים את האיכות, נהנים מהיוקרה. שני החלקים הקודמים של הפרק התמקדו במאפיינים הטכניים של סטאקסנט, וירוס המחשבים שפגע במפעל איראני להשארת אורניום ונתגלה בשנת 2010, כמעט במקרה, על ידי חברת אבטחת מידע קטנה בבלרוס. תיארתי את האופן שבו חודרת התוכנה הזדונית לתוך רשת המחשבים באמצעות זיכרון USB נייד, מאתרת את מחשבי רשת הבקרה ואז מתחילה לעשות שמות בצנטריפוגות הגז. להאיץ ולהאיט אותן כדי לגרום להן לתקלות, תוך כדי הצגת מצג שווא לטכנאים ולמתכנתים כאילו שהכל בסדר. הדיון במאפיינים הטכניים של סטאקסנט נועד כדי להסביר מדוע היא נחשבת בעיני המומחים לקו פרשת המים בתחום אבטחת המידע. זו תוכנה זדונית מתוחכמת בסדרי גודל מכל וירוס מחשבים שבא לפניה. עכשיו הגיעה השעה לדבר על מי ששלחו אותה. בעולם הווירוסים הממוחשבים זו נחשבת בדרך כלל לשאלה משנית ולא חשובה. הרי גם אם נתפוס את מי שיצר תוכנה זדונית כלשהי ונעניש אותו, המעצר לא יעזור להתמודד נגד הווירוס עצמו. זה כמו אדם שפרץ לגן חיות ושחרר אריה מהכלוב. נוכל לתפוס את העבריין, אבל הבעיה האמיתית היא האריה שמסתובב עכשיו ברחובות העיר. אבל במקרה של סטאקסנט, לזהות יוצריה של התוכנה הזדונית יש משמעות מיוחדת, כיוון שאם אפשר להוכיח שמי שיצרה אותה היא מדינה או מספר מדינות, אז סטאקסנט חורגת מעולם הווירוסים הממוחשבים הרגילים במרכאות, שנוצרים על ידי ארגוני פשיעה או הקרים בודדים, ועוברת להיות חלק מעולם שונה לחלוטין. עולם לוחמת הרשת, או סייבר וורפר בלעז. תחום לוחמת הרשת הוא סוד צבאי כמוס. כל מדינה שומרת את הקלפים שלה קרוב לחזה ולא חושפת בפני אויבותיה מהן יכולות ההתקפה וההגנה שלה. אם סטאקסנט היא אכן כלי נשק שפותח על ידי מדינה, אז אולי תחשוף בפנינו משהו מהעולם החשאי והמסתורי הזה. כשניתחו המומחים את סטאקסנט, הם גילו בה מנגנון דיווח לאחור.
כשהדביקה סטאקסנט מחשב כלשהו, היא ניסתה לאתר חיבור לרשת האינטרנט, והיא מצאה חיבור שכזה, שלחה למפעיליה מידע אודות המחשבים שהדביקה והיכן הם ממוקמים ברחבי העולם. המידע נשלח לשני אתרי אינטרנט בכתובות הבאות, mypremierfootball.com ו-todaysfootball.com. המחשבים הפיזיים עליהם מאוחסנים השרתים נמצאים בדנמרק ובאינדונזיה. אבל לפני שאנחנו מסתערים על הדנים עם לפידים וקלשונים, כדאי לזכור שכל אחד יכול לפתוח אתר אינטרנט בכל מקום בעולם, ללא קשר למיקומו הפיזי. האתר של עושים היסטוריה למשל, מתחסן בשרתים שנמצאים בארצות הברית, ולפני כן התחסן בבריטניה. מפעיליה של סטאקסנט הקימו את האתרים בעילום שם וללא כל פרטים מזהים. במילים אחרות, שני האתרים היו מבוי סתום. האפשרות הבאה שעמדה לאותם חוקרים סקרנים הייתה לפשפש במרכאות בקוד התוכנה הזדונית ולמצוא שם רמזים. למשל, אחד הקבצים המוזכרים בתוך הקוד נקרא guyava.pdb. הוא הוכסן בתיקייה בשם מירטוס. המירטוס הוא שמו הלועזי של צמח ההדס, וגויאבה שייכת אף היא למשפחת ההדסיים. הדסה הוא שמה השני של המלכה אסתר, אשתו של אחשוורוש, מלך פרס, היא איראן של ימינו. במילים אחרות, יש כאן קשר מסוים ברור מאוד ליהדות ולישראל. אבל האם הרמז הזה והרמזים דומים אחרים שנתגלו בתוך הקוד הם אכן הרובה המעשן? אז לא. שרשרת האסוציאציות החופשיות הללו אינה יותר מאשר המקבילה הגיקית של השמעת תקליט של יובל המבולבל לאחור וניסיון למצוא בה מסרים סתניים. אין כאן רובה מעשן, מקסימום רובה קפצוני. ואפילו אם היו מתגלים רמזים מהותיים יותר בתוך הקוד, אז מה? האם היינו מקבלים אותם כלשונם? כנראה שלא. למעשה, גם אם סטאקסנט הייתה משמיעה את הווה נגילה בווליום גבוה ברמקולים של המפעל בזמן שהשמידה צנטריפוגות, גם אז לא היינו יכולים להיות בטוחים שישראל היא האשמה. שהרי כל רמז שכזה עשוי להיות ניסיון להסיט את תשומת הלב מיוצרי התוכנה הזדונית האמיתי. אבל למרות שקוד התוכנה של סטאקסנט לא מלמד אותנו שום דבר, קיימות עובדות אחרות שאולי כן יכולות להאיר את עינינו בעניין יוצריה של סטאקסנט. כדי להסתנן למחשב ולהשתלט עליו, סטאקסנט ניצלה באג בלתי מוכר במערכת ההפעלה Windows מהסוג המכונה Zero Day. באגים מהסוג הזה הם לא לפוצים. צריך הרבה ידע, הרבה ניסיון והרבה זמן כדי לאתר באגים כאלה בתוכנות. הדבר דומה למישהו שמכיר את הקוד הסודי לכספת של הבנק. סביר להניח שיהיו ארגוני פשע שיהיו מוכנים לשלם לא מעט כסף תמורת קוד סודי שכזה. באותו האופן, מי שיודע על קיומו של Zero Day יכול למכור את המידע הזה לארגוני פשיעה ממוחשבת בעולם התחתון תמורת מאות אלפי דולרים. אבל מידע שווה כסף רק כל עוד מדובר במידע סודי. בדוגמה של הכספת בבנק, ברגע שהמאבטחים מגלים את הכספת פרוצה ומבינים שמישהו יודע את הקוד הסודי, הידע אודות הקוד הופך לחסר ערך, שהרי הבנק יחליף את הכספת עוד באותו היום. באותו האופן, ידע אודות באג Zero Day שווה כסף רק כל עוד אף אחד לא ישתמש בו כדי לפרוץ למחשב. ברגע שווירוס מחשבים עושה בו שימוש בפעם הראשונה, זו רק שאלה של זמן עד שיצרניות האנטיווירוס יגלו אותו, יבינו את אופן פעולתו ויסתמו את הפרצה. ברגע הזה, ה-Zero Day הופך להיות כמעט חסר ערך. זו הסיבה שבווירוס רגיל אף פעם לא נמצא יותר מ-Zero Day 1. אבל סטאקסנט לעומת זאת ניצלה לא אחד, לא שניים, אלא ארבעה באגים מסוג Zero Day בו זמנית. זו פזרנות, או אפילו בזבזנות, שאינה מתקבלת על הדעת בעולם הפשיעה הממוחשבת הפלילית. היא דומה להשלכת ארבע פצצות כבדות על בניין, בשעה שמספיקה פצצה אחת כדי להשמיד אותו, רק כדי לוודא שהבניין באמת יושמד. זו אינה חשיבה כלכלית של עלות מול תועלת, אלא חשיבה צבאית שיש בה היגיון רק בעולם הריגול. למישהו היה חשוב מאוד לוודא שסטאקסנט תצליח לחדור למפעל בנתנז, אולי כיוון שהעריך שלא יהיו לו הזדמנויות דומות בעתיד. אחרי סטאקסנט, האיראנים כבר ילמדו את הלקח ויהיו זהירים הרבה יותר.
רמז נוסף לזהותם של יוצרי המסתורים של סטאקסנט אפשר למצוא בעצם העובדה שהם החזיקו במידע מודיעיני עשיר ומפורט ביותר לגבי מערכת הבקרה של המפעל בנתנס. הם ידעו לומר כמה צנטריפוגות מותקנות וצוגן, אילו שבבים שולטים על הצנטריפוגות ואילו תוכנות אנטיווירוס מותקנות על כל מחשב. רוברט לנגנר, מומחה ההבטחה שהכרנו בפרק הקודם שניתח את סטאקסנט וגילה שהיא מכוונת כנגד תוכנית הגרעין האיראנית, אמר לידע האינטימי הזה שציטוט, המניפולציה המדויקת של מערכת הבקרה מעידה על ידע פיזי ופונקציונלי מעמיק מאוד לגבי סביבת המטרה. מי שסיפק לתוקפים את המידע המודיעיני הנדרש, ידע כנראה לומר גם אילו תוספות אוהב ראש מחלקת ההנדסה של המפעל על הפיצה שלו. סוף ציטוט. באופן לא מפתיע, המשאבים העצומים שעמדו לרשות מפתחיה של סטאקסנט והמודיעין האיכותי ממנו נהנו, מצביעים על שתי חשודות מיידיות, ארצות הברית וישראל. בכתבות תחקיר בעיתונים מובילים כגון הניו יורק טיימס, נטען כי סטאקסנט היא תוצאה של שיתוף פעולה ישראלי-אמריקני שהחל בזמן כהונתו של ג'ורג' בוש הבן והמשיך ביתר סט בעידן ברק אובמה, במסגרת מבצע צבאי ששם הקוד שלו היה משחקים אולימפיים. עוד נטען כי התולעת פותחה על ידי יחידת 8200 של אמן באגף המודיעין ונוסתה על צנטריפוגות אמיתיות בקור בדימונה, או על צנטריפוגות שהאמריקנים קיבלו משליט לוב מואמר קדאפי כשזה הסכים לוותר על שאיפות הגרעין שלו. אז אני מניח שישנה מי שאולי יחגגו את הצלחתה של סטאקסנט. אחרי הכל, איראן היא מדינת אויב, ומה שרע לאויב ודאי טוב לנו, לא? ובכן, לא בדיוק. השוויתי קודם את סטאקסנט לטיל מונחה מדויק שפוגע במטרה ספציפית, ובמידה מסוימת זו אנלוגיה תקפה, אבל היא לא מושלמת. זכרו שהאופן בו נעה, במרכאות סטאקסנט, במרחב הווירטואלי של האינטרנט עד שהיא מגיעה למטרתה באיראן, אינו מסלול ישיר מנקודת השיגור ועד נקודת הפגיעה, כפי שקורה בטילים. סטאקסנט מתפשטת באופן שמזכיר יותר מגיפה ויראלית. היא מדלגת ממחשב למחשב באמצעות זיכרונות USB ניידים וניצול של פרצות אבטחה בתוך רשתות מחשב. על פי עומדנים שונים, סטאקסנט הדביקה כ-100 אלף מחשבים נוספים שאינם קשורים כלל למפעל בנתנס ואפילו אינם נמצאים באיראן. חלק קטן מהם קרס והפסיק לעבוד, אותה התופעה שבגללה כזכור הצליחו אנשי וירוס בלוקדה לגלות את סטאקסנט מלכתחילה. אך כפי שיסביר לנו אנדרו גינטר, המומחה להבטחת מערכות בקרה תעשייתיות, אפילו במקרים שבהם סטאקסנט אינה משפיעה כלל על פעילותו התקינה של המחשב, היא עדיין גורמת נזק. כשמדובר במערכות בקרה רגישות, אף אחד לא יכול להרשות לעצמו לתת לתוכנה זרה או בלתי מוכרת, ועוד תוכנה שידוע שהיא תוכנה זדונית, להסתובב חופשי. The worm infected hundreds of thousands of other machines. And caused almost no damage. Now, it did cost a lot of money, because if I have an infected machine staring me in the face, am I going to believe that that's okay, leave the worm on there? No, I'm going to shut it down, I'm going to clean it out. The process of shutting it down and cleaning it out costs enormously. If I have to shut down a refinery because, you know, some of the equipment's been infected, I'm losing millions of dollars a day. במילים אחרות, גם מפעל פטרוכימי בארצות הברית, שאינו קשור כלל לתוכנית הגרעין האיראנית, יכול לספוג נזק כלכלי כבד כתוצאה מסטאקסנט. אבל נדמה שהפוטנציאל לנזקים משניים לא הפריע ליוצרי האלמונים של סטאקסנט להמשיך בפעילותם. בתחילת ספטמבר 2011, כשנה לאחר גילויה של סטאקסנט, נתגלתה בהונגריה תוכנה זדונית חדשה ובלתי מוכרת שקיבלה את השם דוקו. בגלל שהאותיות D ו-Q מופיעות בחלק מהקבצים שלה. חוקרים מאוניברסיטת בודפסט לטכנולוגיה בחנו את דוקו וזיהו נקודות דמיון רבות בינה ובין סטאקסנט. שתי התוכנות היו כמו שתי אחיות שחולקות ביניהן מקטעי DNA זהים. היו ביניהן פיסות קוד משותפות שמהן ניתן להסיק שהאנשים שפיתחו את דוקו עבדו יחד עם האנשים שפיתחו את סטאקסנט ונעזרו בעבודה המוצלחת שכבר נעשתה.
הדמיון בין סטאקסנט ודוקו כה גדול, עד שבבדיקה שערכה יצרנית האנטיווירוס הפינית F-Secure, הסתבר שמערכות הזיהוי האוטומטיות של החברה גילו עותקים של דוקו עוד לפני ספטמבר 2011, אבל זיהו אותן בטעות כעותקים של סטאקסנט. ההבדל בין דוקו וסטאקסנט הוא ביהודן. דוקו היא תוכנת ריגול. היא לא תוקפת מערכות תעשייתיות באופן ישיר כפי שעשתה סטאקסנט, אלא מנסה לגנוב מידע. להקליט את כל הלחיצות על המקלדת, להפעיל את המיקרופון של המחשב ולהקליט שיחות, לצלם את הנעשה על המסך ועוד. המידע המוקלט נשלח דרך האינטרנט לכמה עשרות שרתים הממוקמים במדינות רבות, מהודו ווייטנאם ועד גרמניה או בריטניה. השרתים נזכרו בעילום שם, וחוקרים מטעמה של יצרנית האנטיווירוס קספרסקי פנו לחברות שהזכירו את השרתים בבקשה לקבל אותם לידיהם לצורך החקירה. זה היה מרוץ נגד הזמן. ברגע שיבינו מפעיליה של דוקו שהיא נחשפה, הם ימחקו את המידע על השרתים. לרוע מזל, קספרסקי הפסידה במרוץ. ב-20 באוקטובר 2011 הושמד כל המידע על השרתים המוזכרים. יד נעלמה דאגה למחוק באופן יסודי ומדוקדק כל קובץ וכל ראייה שיכולים היו להצביע על מי ששלחו את דוקו. במקרה אחד, שרת שהיה ממוקם בהודו נמחק באופן הזה רק שעות ספורות לפני שקיבלו אנשיה של קספרסקי אישור להשתלט עליו. חצי שנה לאחר מכן, במאי 2012, נתגלתה חוליה חדשה בשרשרת התוכנות הזדוניות שהופעלו כנגד איראן. פליים, להבה. כמו דוקו, גם פליים היא תוכנת ריגול, אם כי היא מתקדמת ומשוכללת ממנה. למשל, יש לה את היכולת להפעיל לתקשורת הבלוטוף במחשב או בטלפון הנגוע, לזהות מכשירים חכמים אחרים בסביבה ולשלוף מהם רשימות אנשי קשר. בניגוד לדוקו, הדמיון בין פליים וסטאקסנט היה קלוש מאוד. בתחילה הייתה הסברה שאולי שתי התוכנות הזדוניות האלה אינן קשורות כלל זו לזו, אך ניתוח מאוחר יותר העלה מספר נקודות דמיון זהירות, שבכל זאת שכנעו את החוקרים שמדובר באותם היוצרים, או אולי אנשים שהיו ביחסי עבודה קרובים עם האנשים שכתבו את סטאקסנט וחלקו ביניהם מידע משותף כלשהו. אולי שני צוותים באותה המחלקה למשל. המאפיין הבולט ביותר של פליים הוא התחכום והמורכבות שלה. סטאקסנט הכילה 150 אלף שורות קוד, נפח אדיר של פקודות פי 10 המקובל בעולם התוכנות הזדוניות. פליים גדולה פי 20 מסטאקסנט, ויש מי שרואים בה התוכנה הזדונית המתוחכמת ביותר שנתגלתה אי פעם. אנדרו גינטר לא מאמין שנראה ניתוח מושלם של פליים כמו זה שנעשה לסטאקסנט בזמנו בעתיד הקרוב. The flame was, you know, discovered a few years after Stuxnet and was in fact I think something like 10 times as big as Stuxnet. I have never seen a complete analysis of flame. I'm not sure anyone's ever done it. That's just a lot of code to reverse engineer. You know, it took the semantic team of, I think, 4 reverse engineers, something like 4 or 5 months to reverse engineer Stuxnet. Imagine how many people you need to do something 10 times as big. גילויין של דוקו ופליים, יחד עם המורכבות ההולכת והגדלה של כלי הנשק הווירטואליים האלה, מלמדות אותנו שלוחמת רשת ותקיפות מתוחכמות שכאלה כנגד מטרות תשתית ותעשייה עומדות ככל הנראה להיות חלק בלתי נפרד ממלחמות עתידיות. סטאקסנט ואחיותיה דרבנו את המגזר התעשייתי לחפש פתרונות הגנתיים טובים יותר כנגד איומים עתידיים אלה. אנדרו גינטר מספר שבתחילה, בימים הראשונים שלאחר גילויה של סטאקסנט, הוא חשב שאולי ניתן ללמוד מסטאקסנט איזו תוכנת אנטיווירוס טובה יותר מאחרות, או אולי איזו חומת אש מוצלחת יותר. אז הוא נטל עותק של סטאקסנט ובדק איזה אנטיווירוס מגלה אותו ואיזה לא, ואיזה חומת אש עוצרת את הווירוס ואיזו לא. There's been a lot of nonsense written about Stuxnet. I would know, I wrote a lot of it. There you go. You know, what I did with the worm was I said, well, let's see if I throw this kind of antivirus on the network, does Stuxnet still infect the system? No, it doesn't.
If I throw that kind of antivirus on, oh, it discovers the worm. If I throw whitelisting on it, will it block the infection? If I throw this intrusion detection system or that firewall in the way, I tried Stuxnet against a number of different defenses. And I drew conclusions saying this defense would stop it, that one would not. That means this defense is stronger than that one. In hindsight, that was nonsense. מדוע מכנה אנדרו את המסקנות הראשוניות האלה כנונסנס? מכיוון שהוא הבין שמדובר בניסיון להסיק מסקנות כוללניות ממקרה פרטני ולא מייצג. The Stuxnet worm was written to attack one specific kind of site in the world. And it was designed to evade the security measures in place at its target. And so there was nothing in the worm to evade whitelisting. But there was stuff in the worm to evade antivirus. If the site had used whitelisting, the worm would have included measures to evade whitelisting. There were, apparently, you know, in hindsight, antivirus systems deployed there, and so the worm was designed to get around them. So the fact that some mechanisms worked against the worm and others didn't was more a reflection of what was deployed at the target site. במילים אחרות, גינטר טוען שמכיוון שסטאקסנט נתפרה ונוצרה במיוחד לתקוף את מערכות ההגנה של המפעל בנתנז, אי אפשר ללמוד ממנה על יעילותן העקרונית של מערכות הגנה בכלל. סטאקסנט היא כמו כדור אקדח שנוצר כדי לחדור אפוד מגן מתוצרת חברה מסוימת מאוד. העובדה שהוא חודר את אפוד המגן הזה ללא קושי לא אומרת שאפוד המגן הזה לא טוב כנגד כדורי אקדח מסוגים אחרים, או שאפודי מגן מסוגים אחרים טובים יותר ממנו. אבל אם ממשיכים בקו המחשבה הזה, מגיעים למסקנה מדאיגה מאוד. אם אפשר לתפור תוכנה זדונית מתוחכמת ומדויקת שתפצח כל מערכת הגנה שנתקין במפעל שלנו, מה זה אומר לגבי היכולת להגן על מתקנים רגישים שכאלה מפני מתקפות סייבר? אולי תופתעו לשמוע, אבל אנדרו גינטר טוען שבאופן עקרוני באמת אין מה לעשות כנגד התקפות כה מתוחכמות. אם מישהו מאוד מאוד רוצה לחדור את אפוד המגן שלך ומוכן להשקיע המון משאבים כדי לעשות כן, אתה בצרות. If we have an adversary coming after us, and that adversary has detailed inside knowledge of how our systems are secured. In a sense, there's nothing we can do. You are never completely secure, which means no matter what we have deployed, we can always be hacked by an adversary that has enough time, enough money, and enough PhDs to throw at the problem. If you have an adversary that advanced, there's nothing you can do. And this was the nonsense. If we have that class of adversary coming after us, we don't have a cybersecurity problem. We have an espionage problem and we need to escalate to our national security agencies. זו נשמעת כמו מסקנה מדאיגה מאוד. האם נגזר עלינו לחיות בחשש מתמיד שמא מדינת אויב יכולה בכל רגע נתון לשתק את אספקת החשמל, המים והגז במדינה כולה? למרבה המזל, לאנדרו יש גם מסר מרגיע. This is one of the big pieces of confusion that I try to clarify. In theory, there's nothing you can do from the point of view of any one facility. In practice, if we're talking about protecting an entire industry, there is absolutely stuff you can do. No adversary in the world has enough money to buy, you know, every citizen of, you know, the United States of America and compromise all of their industries. That's ludicrous. And so what we can do to protect an industry is put enough security in place so that in order to compromise an industrial site, it has to be escalated to an espionage level of attack. And if you do that, nobody has the means to carry out that sophisticated an attack against an entire industry. It, you know, what we want to do is elevate the problem from something as easy as, you know, hacking into a power plant from, you know, the comfort of my basement on the other side of the planet to something where I have to compromise feet on the street in my target and have them do my attack for me. That's a much harder problem. It's absolutely
possible to elevate our security posture to the point where it takes a physical assault to breach the cybersecurity posture. דהיינו, נכון שאפשר לפתח תוכנה זדונית מתוחכמת כמו סטאקסנט ולהשבית כל מפעל או תחנת כוח, אבל פיתוחה של תוכנה זדונית מתקדמת שתצליח להתגבר על מערכות ההגנה המותקנות במפעל הוא עניין מסובך ויקר. זכרו שכדי ליצור את סטאקסנט, מישהו היה צריך לגלות בדיוק אילו תוכנות בקרה מותקנות במפעל בנתז, אילו שבבים שולטים על המנועים וכדומה. כדי להשבית את כל תחנות הכוח והמפעלים הפטרוכימיים באיראן, יש ליצור 100 או 1,000 תוכנות זדוניות מדויקות שכאלה, וזו כבר משימה קשה בהרבה, אולי אפילו בלתי אפשרית. סטאקסנט הייתה תוכנה זדונית ומתוחכמת, אולי אפילו המתוחכמת ביותר אי פעם באותה נקודת זמן, אבל ייחודה אינו בתחכום הטכנולוגי שלה. סטאקסנט תיזכר כאבן דרך בעולם הבטחת המידע, מכיוון שאפשר לראות בה כלי נשק חדש וראשון מסוגו בשדה קרב חדש, המרחב הווירטואלי של האינטרנט. סטאקסנט הייתה הדגמה מצוינת ודי מפחידה ליכולותיהן של מעצמות טכנולוגיות המוכנות להשקיע משאבים כלכליים ומודיעיניים בכלי נשק שכאלה. ואגב, מעניין לציין שאולי הדגמה שכזו הייתה חלק ממטרותיה של סטאקסנט. רוברט לנגנר, אותו הכרנו בפרק הקודם, מאמין שהעובדה שהתוכנה הזדונית נחשפה ב-2010, אחרי כמה שנות פעילות חשאית, אינה בהכרח מקרית. או לכל הפחות, אפשרות החשיפה לא ממש הדאיגה את יוצריה של סטאקסנט. ציטוט: מישהו מבין התוקפים העריך אולי שיש יתרון גם להסרת הכיסוי מעל סטאקסנט. חשיפה כזו תדגים בפני העולם את עוצמתם של כלי נשק וירטואליים שכאלה בידיהן של מעצמות על. שלא כמו ציוד צבאי אחר, אי אפשר להציג זיכרונות USB ניידים במצעד צבאי. התוקפים אולי חששו שמדינה אחרת תקדים אותם ותפגין יכולות מתקדמות בלוחמת סייבר, תרחיש שעבורם יכול להיות דומה להשפעה הפסיכולוגית שהייתה לשיגורו של הלוויין ספוטניק על הציבור האמריקני. העובדה היא שסטאקסנט תיזכר פחות בזכות הנזק שגרמה למפעל השרת האורניום באיראן, ויותר בזכות השפעתה על החשיבה האסטרטגית הצבאית. סטאקסנט לא תיזכר כמכה אנושה לתוכנית הגרעין האיראנית. היא תיזכר כמכת הפתיחה של עידן מלחמות הסייבר. זהו, עד כאן. תודה רבה לאנדרו גינטר שהתארח בפרקים. אם אתם מתעניינים באבטחת מידע ואין לכם בעיה להזין לפודקאסטים באנגלית, אז אספר לכם שלאנדרו יש פודקאסט משלו שאנחנו מפיקים בשם The Industrial Security Podcast, על אבטחת מידע של תחנות כוח, בתי זיקוק ומפעלי תעשייה דומים. וגם אני מגיש פודקאסט נוסף שמוקדש כולו להיסטוריה של עולם הווירוסים והתוכנות הזדוניות, בשם Malicious Life. אם מותר לי קצת להשוויץ, Malicious Life נחשב בעיני רבים לאחד משלושת או חמשת הפודקאסטים הטובים ביותר בעולם בתחום הזה. שני הפודקאסטים זמינים באפליקציה שלנו באנדרואיד ובאתר הבית עושים היסטוריה.com. כאמור, אחרי החסות, גילויים חדשים לגבי זהותם של יוצריה של סטאקסנט. יש ארגונים שממש ממש קשה להם להסתגל לחיים במאה ה-21. לא מזמן שאלה אותי פקידה של משרד ממשלתי כלשהו, מה מספר הפקס שלי? פקס? בטח, הוא נמצא בחוץ, ליד הכרכרה הגברת. אבל לתמורה, המתמחה בביטוחים והסדרים פנסיונים, אין בעיה כזו. הנה מנכ"ל החברה, עקיבא קליימן, מתאר את השירות שמספק את החברה דרך הוואטסאפ. מה האמירה המקובלת של בן אדם שלא קיבל אצלי הדרכה לפני שהוא חייג למוקד? הוא אומר, תקשיבו, לא ידעתי שתנו כך מהר, אני הולך להתארגן ואני אחזור אליכם. אנשים יכולים לפנות אלינו בוואטסאפ. עכשיו, הוואטסאפ שלנו עובד כמו אצלי בבית. מה זאת אומרת? כשאשתי כותבת לי וואטסאפ, אני חייב לענות מיד. כשאני כותב לוואטסאפ, היא יכולה לענות מתי שבא לה. אז אנחנו כמוני,
כשכותבים לנו וואטסאפ, הבן אדם לא מחכה 5 דקות לתשובה, הוא מקבל מיד תשובה, על המקום. ואם כל זה לא מוצא חן בעיניו, הוא יכול להיכנס לאתר של תמורה ולתאם לו שיחה מתי שנוח לו. הצטרפו לתמורה, סוכנות לביטוח, ותתקדמו לשירות טוב יותר. הזמינו שיחת ייעוץ מהנציג של תמורה, באתר הבית, tmura-life.co.il, או בטלפון, בכוכבית 6099. תמורה, סוכנות לביטוח. איתך ברגעים החשובים. כפי שסיפרתי לכם בפרק, ניתוח מעמיק של קוד התוכנה של סטאקסנט העלה קשרים ברורים בינה ובין שתי תוכנות זדוניות נוספות, פליים ודוקו. הקשרים האלה הביאו את החוקרים לשער שסטאקסנט היא תוצאה של שיתוף פעולה בין כמה ארגונים, כנראה ישראליים ואמריקנים. אחד הגופים האלה הוא ככל הנראה קבוצה בשם The Equation Group, קבוצת המשוואה בתרגום חופשי. Equation Group שייכת ל-NSA, ארגון הביון החשאי האמריקני. אנחנו יודעים על המעורבות של ה-Equation Group מכיוון שב-2017 קבוצת הקרים לא מוכרת בשם The Shadow Brokers הדליפה מאגר ענקי של כלים ותוכנות של ה-NSA, ואחד הגילויים המעניינים בעקבות ההדלפה הזו הוא ששנתיים לפני שנוצרה סטאקסנט, קבוצת Equation יצרה וירוס בשם פני שניצל שתי חולשות, מה שנקרא Zero Days, שקיימות גם בסטאקסנט. במילים אחרות, סביר מאוד להניח שקבוצת Equation היא זו שסיפקה למי שפיתח את סטאקסנט את אותם Zero Days. אם כן, בספירת הביניים יש לנו 3 גופים שמעורבים בפיתוח של סטאקסנט בצורה כזו או אחרת. גוף אחד שפיתח את דוקו, אחד שפיתח את פליים וקבוצת Equation האמריקנית. בעקבות הגילוי שלהן, דוקו ופליים נמחקו על ידי המפעילים שלהן, מן הסתם כדי לטשטש את העקבות. חוקרי ההבטחה היו בטוחים שזהו, התוכנות הזדוניות האלה שייכות להיסטוריה, אבל אז, ב-2015, נתגלתה גרסה חדשה של דוקו, שזכתה לשם דוקו 2.0, והייתה הרבה יותר מתוחכמת מדוקו המקורי. היא נתגלתה במרכז הכנסים בשוויץ שבו נערכו השיחות על הסכם הגרעין בין ארצות הברית, מדינות אירופה ואיראן. כנראה שלמי שכתב את דוקו היה מאוד מאוד חשוב לגלות מה בדיוק נאמר בשיחות האלה. מעניין מי זה יכול להיות. וזה לא הסוף. ב-2019 דיווחו 2 חוקרי אבטחה, חואן גררו סעד וסילס קטלר, שהם גילו גרסה חדשה גם של פליים, פליים 2.0. הגרסה הזו הייתה פעילה לפחות בין 2014 ל-2016, ובמילים אחרות, המחיקה לכאורה של פליים ב-2012 הייתה בלוף, בלוף שנועד לשכנע את החוקרים שפליים מתה ולא צריך להתייחס אליה יותר. חואן וסילס דיווחו על עוד תגלית מרתקת. 2 החוקרים גילו גרסה מוקדמת מאוד של סטאקסנט, גרסה שהייתה פעילה ככל הנראה עוד לפני התקיפה של מפעל העשרת האורניום בנתנז, ונתנו לה את השם סטאקס שופ. כשהחוקרים בדקו את סטאקס שופ, הם גילו שהיא מכילה קוד שקיים גם בתוכנה זדונית ותיקה נוספת בשם פלאוור שופ, ומכאן שיש לנו שחקן רביעי בקבוצה, השחקן שפיתח את פלאוור שופ. אני יודע. עם כל השמות והקבוצות והתוכנות הזדוניות, זה מאוד מבלבל. אז כל מה שאתם צריכים לדעת בתכלס, זה שבשורה התחתונה, כנראה שישנם 4 גופים שונים שהיו מעורבים בצורה כלשהי בפיתוח של סטאקסנט. הקבוצה שפיתחה את דוקו, הקבוצה שפיתחה את פליים, קבוצת Equation, והקבוצה האחרונה שזוהתה, פלאוור שופ. יחד, 4 הגופים האלה יוצרים מעין קבוצת על של ארגוני תקיפה חשאיים, והשם שניתן לקבוצת העל הזו היא Gossip Girl, נערת הרכילות בתרגום חופשי. ככל הנראה, חברי קבוצת Gossip Girl, שאולי אפשר לראות בה מעין קבוצת All Stars של כמה מגופי התקיפה המתוחכמים ביותר בעולם, הם עובדים יחד עם תשתיות תוכנה משותפות כדי לפתח תוכנות זדוניות ומתוחכמות. אולטרה מתוחכמות. אז מה המסקנה מכל הסיפור הזה? שמה שאנחנו יודעים על מה שמתרחש מתחת לפני השטח בעולם החשאי של תקיפות סייבר, הוא כנראה רק קמצוץ זעיר, ממש הקליפה של מה שבאמת קורה שם.
עושה רושם שמתחת לפני השטח, רחוק מעיני הציבור, המדינות והמעצמות השונות מנהלות ביניהן מלחמת סייבר פעילה מאוד, עם כמויות אדירות של משאבים שמושקעים בסיפור הזה, בריתות חשאיות, ריגול ומה לא. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני כבר ממש מחכה ליום, בטח בעוד 50 שנה או משהו כזה, שאיזה מפתח תוכנה קשיש יפרסם את ספר זיכרונותיו, ונגלה מה באמת קרה בעשורים הראשונים של המאה ה-21. זהו, עד כאן. כתמיד, אם אתם אוהבים את התוכנית ומעוניינים לתמוך ברשת עושים היסטוריה, עזרו לנו להביא מפרסמים לתוכניות השונות ברשת. כמעט כל הקמפיינים הפרסומיים שלנו מתחילים ממאזין או מאזינה שלקחו יוזמה, פנו לאדם המתאים בארגון שלהם, או העלו רעיון לחבר שיש לו עסק. הסיוע הפעיל שלכם, המאזינים, הוא אחד היתרונות הבולטים שלנו על פני מפלצות הפרסום של פייסבוק וגוגל, ואנחנו מודים לכם על כך מקרב לב. כמו כן, שלושת ספריי זמינים לרכישה באתר עם הקדשה אישית לכם או למי שתרצו להעניק אותם כמתנה. תודה על תמיכתכם ברשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה הם גיא בינון, איתמר סוויסה ובן אור הברי, בעריכה ובהפקה, שרה סילבצקי, מנהלת הקהילות ואחראית על סיפור משפחתי, אביב שם טוב, מנהל המחירות, דני תימור, המנהל העסקי, ואני, רן לוי, כותב ומגיש. אנחנו נשתמע בפרק הבא. להתראות. In this house we obey the laws of thermodynamics!